אני חבר טוב שלו מהצבא, אנחנו כבר 20 שנה משרתים ביחד. כמעט 20 שנה ביחד. ב-2006 הצניחו אותנו באיזה כפר בלבנון בלילה, הנחיתו אותנו, ולילה שלם שמרנו אחד על הגב של השני, אז אפשר להגיד שאני חבר טוב שלו. ובגלל זה כל הבלגן הזה ממש לא מתאים לי, אני לא יודע איך לאכול את זה. אני מאוד שמחתי כשדורון פגש את טל. מאוד שמחתי בשבילו. אני זוכר, הוא הביא אותה פעם ראשונה לטיול שלנו, עשינו מין טיול סנפלינג כזה בדרום. איך שראיתי אותה, תפסתי אותו ואמרתי לו, תקשיב טוב, אתה תפסת לך מלכה, אתה תשמור עליה טוב טוב. אחרי זה הלכתי ועזרתי לה עם החבלים, והסברתי לה ככה איך גולשים, והוא הסתכל עלינו במין מבט כזה, הוא איבד את כל חוש ההומור שלו באותו רגע. בקיצור, מאוד מאוד שמחתי כשהוא פגש אותה, ולכן גם קיבלתי ככה בהבנה את העובדה שהוא שמר עליה בשבע עיניים. היה מביא אותה לאוניברסיטה, מחכה בקפיטריה עד שהיא תסיים ללמוד, לוקח אותה חזרה הביתה, מביא אותה לחוגים, נהיה הנהג הצמוד שלה. היינו גם נפגשים פעם בשבוע, אני ודורון, לשחק כדורסל, הייתי ככה יכול לעקוב אחרי התפתחות הרומן שלהם. הוא היה מספר לי כל מיני חוויות. כמו למשל הפעם הזאת שהוא גירש את החברות שלה מהבית, כי הם הפריעו לו לעבוד. כמובן שאני ירדתי עליו, הסברתי לו שזה לא בדיוק הסיפור, כן? שהוא לא יכול ככה להחליט בשבילה עם מי נפגשת ועם מי לא. אני חושב שהפעם הראשונה שהרגשתי שיש איזושהי בעיה, זה היה אחרי שכבר עברו לאיזו דירה סחורה בגבעתיים, ואני ושירה הזמנו אותם לארוחת ערב יום שישי, הדירה שלהם הייתה מבולגנת, אמרנו, יאללה, בואו, תאכלו אצלנו. אכלנו ארוחת ערב יום שישי, ואנחנו ככה, כהרגילנו מתלוטצים, אני יורד עליו, הוא יורד עליי. ואז טל, חברה שלו, ככה העירה בצחוק, שאנחנו באמת, אני ודורון מתנהגים כמו איזה זוג, ככה. כאילו יש בינינו איזה זוגיות, מה שדי נכון בסך הכל. היא צחקה ואמרה עוד משהו, ופתאום הוא ככה הוריד איזה מכה לשולחן ואמר לה, טוב, יאללה, תסתמי את הפה. הלכנו, היינו באלם, שלושתנו. וחיכיתי שתגיד לו משהו, תעיר לו, איך אתה מתנהג, איך אתה מדבר. אבל היא פשוט חייכה ואמרה, אוקיי, סליחה. והמשכנו את הערב. הבנתי שזה כנראה לא הפעם הראשונה. אחר כך התחילו להיות כל מיני תקלות כאלה, תאונות מצערות. הזמנו אותם פעם לסרט, התקשרתי אליו, הוא ענה לי מהמיון, היא החליקה בחוץ ונפלה. פעם אחת חיכינו להם בחוף הים, הוא הגיע לבד, ככה נסער ואמר שטל לא מרגישה טוב. אז יום אחד ככה תפסתי יוזמה והלכתי לבקר אותה. הוא היה בעבודה, תפסתי אותה ככה לפני שהיא יוצאת לאוניברסיטה. מה קורה, טלטול, מה נשמע? אמרה, וואלה, הכל בסדר, היא שמחה לראות אותי ככה, הראתה לי איזה מונולוג חדש שעובדת עליו. אבל הייתה מסביבה איזה מין עננה כזאת, אחורה, כלומר, היא לא ממש הייתה שמחה לראות אותי, זה היה יותר עניין של נימוס. מה קורה, טלטול, הכל בסדר? כן, בטח, הכל בסדר. טוב, מה, אל תעשי לי פרצופים, אני רואה שאת לא ממש ברקייה השביעי. מה עם הבחור? מטפל בך יפה? היא אומרת לי, מטפל זה הגדרה מעניינת. אמרת לה, תקשיבי טוב, אם את רואה שהבן אדם לא מתנהג כמו שצריך, תגידי לו, אני מיישר אותו בשנייה. אבל אחר כך לא ראיתי אותם איזה שלושה חודשים, אני חושב. נעלמו. כאילו סגרו את הפתח של הצוללת וצללו. אז המשכנו את החיים שלנו. עד שקרבו שלושה חודשים, אני פתאום רואה אותה ברחוב, אני מתקרב אליה, ואני רואה שיש לה פה איזה סימן כחול, האף קצת נפוח. אני תופס אותה, אני אומר לה, טלטל, מה קורה? איפה אתם? היא חיבקה אותי והתחילה לבכות. אמרתי לה, תגידי, מה קורה? היא אמרה, לא שום דבר, אני נפלתי בחזרות, בהצגה, אמרתי לה, יאללה, נו, תפסיק לבלבל את המוח. את לא יכולה לסבן אותי, אני יודע מה קורה ביניכם. היא אמרה לי, תשמע, הוא נורא נורא לחוץ עכשיו, הוא בין עבודות, והוא נורא מוטרד, והוא נורא התנצל, והכל בסדר. והתחננה שאני באמת לא אתערב, שאני לא אעשה עם זה כלום. אז מה אני אמור לעשות? לצפצף על הבקשה שלה? להתעלם ממנה? אולי התערבות שלי בעצם רק תעשה את הדברים יותר גרועים? אז התאפקתי, חיכיתי. אבל כעבור איזה שבועיים כבר לא יכולתי להתאפק, הזמנתי אותו למשחק כדורסל. זה כנראה עבד עליו, ובכל זאת התגעגע אליי. אבל מה חיכיתי לו במגרש ככה בלי הכדור, ואיך שהבן אדם הגיע, אמרת לו, תקשיב אחי, אתה צריך עזרה. אתה לא יכול להתנהג אל טל ככה. אתה ממש לא יכול להתנהג ככה. הוא כמובן הצטדק והתנער, אמר מה אתה רוצה? גם אתם לפעמים מתנהגים ככה, מה שממש לא נכון, אני ושירה ממש לא מתנהגים ככה. כלומר, תראו, אנחנו לא ממש זוג יונים, כן? אני ואשתי מתווכחים מהבוקר עד הערב. היא בכלל צמחונית על גבול הטבעונות,
אני לא יכול להעביר את היום בלי לתת איזה ביס לאיזה פרה או תרנגולת. היא מסודרת על גבול הכפייתיות, ואני בוא נאמר ליברלי בכל מה שקשור לסדר בבית. אנחנו אף לא מעליבים אחד את השני, ולא צועקים ולא מקללים אחד את השני. בקיצור, אמרתי לו שיש איזה קו טלפון של גברים שנמצאים במעגל האלימות. נתתי לו את המספר טלפון. אמרתי לו, זה קו אנונימי, אתה מתקשר, אתה לא חייב להזדהות. תדבר איתם, תגיד להם מה יושב לך על הלב, הם יכוונו אותך מה לעשות, לאן לפנות. דורון הסתכל עליי, כאילו באותו רגע הסגרתי אותו לידי החיזבאללה. הוא אמר לי, עם חברים כמוך, מי צריך אויבים? שאומר לך את זה בן אדם שכמה וכמה פעמים שמר עליך שלא תחטוף כדור. אז זה הרס אותי. נעלבתי, הלכתי משם. לא רציתי לשמוע ממני יותר. אחרי זה בבית שירה אמרה לי שלדעתה אנחנו צריכים לפנות לרווחה ולדווח עליהם. ואני כמעט עזבתי את הבית. אמרתי לה, תגיד, את השתגעת? שאני אלך ויסגיר את החבר שלי עכשיו? זה נראה לי כמו בגידה באמת. בדיעבד, איך אומרים? תקשיב לאישה שלך. אני מניח שאם הייתי מתערב, אז אולי כל הבלגן הזה היה אפשר למנוע אותו. אני מתכוון, דורון אמנם לא היה מדבר איתי, כן? אבל לפחות לטל היה עוד איזה ערוץ תקשורת, היה לה למי לפנות, עם מי לדבר. אני מניח שאם אני חבר טוב שלו, אז אולי חלק מהחובות שלי זה לשמור עליו מעצמו, בין השאר. בכל אופן, התקשרו מהמילואים, חיפשו אותו ולא מצאו אותו, אז ביקשו ממני לברר איפה הוא, וככה הגעתי לפה, לתחנת המשטרה. אז כמו שאמרתי לכם, אני אדאג לו. הוא יגור אצלנו כמה ימים עד שהוא יתארגן על עצמו ויתחיל את הטיפול הקבוצתי שלו, ואני משלם את הערבות. אני ערב שלו. אני חבר שלו.